על מנת לאסוף שיער לקוקו גבוה, רצוי לפזר קצת וקס ואז לאסוף את השיער בעזרת מברשת או מסרק. כדי שיצא קוקו הדוק ומתוח, יש להשתדל למתוח את השיער כמה שיותר ולקבע עם גומיה. לשיער עווה, רצוי להשתמש בשתי גומיות יחד. לאחר שאספתי את השיער באופן מסודר, אני לוקחת כרבע מכמות השיער מזנב הקוקו ומלפפת אותה סביב הגומיה ובקצה מקבעת עם סיכה. כדי שהשיער יישאר מסודר, רצוי להטיז ספרי מקשה כ-20 סנטימטר מהשיער ולהדק עם הידיים.